שמי מיכאל אורן, סמנכ"ל פיתוח עסקי ביד 2. אני רוצה לדבר קצת על יד 2 ועל מה שיד 2 נותנת בעולם של התחדשות עירונית. אבל אני רוצה להתחיל בהתחלה, לדבר בכל זאת שתי מילים על יד 2 ועל מה שהיא עשתה בשוק. אז יד 2 בעצם ביצעה בעשור האחרון מהפכה בעולם הנדל"ן, והמהפכה מחולקת לשלושה חלקים. בסדר? שומעים? אז יד 2 ביצעה מהפכה גדולה בעשור האחרון בעולם הנדל"ן, ואני רוצה לעבור בקצרה על זה, ואז לספר לכם איך אנחנו רוצים לעזור לכם, לדיירים, בעולם של התחדשות עירונית, של תמ"א 38. אז דבר ראשון ביד 2 זה בזכות הנוחות. יד 2 היום מאפשרת לכם להגיע לכל הנכסים כמעט בישראל, ללא יוצא מן הכלל, לבדוק איזה נכסים קיימים בכל אזור, בכל שכונה בארץ. אתם יכולים לראות קצת מספרים, 620 אלף נכסים כל שנה, גם למכירה וגם להשכרה. אתם יכולים לראות פה מספרים שהם מטורפים, לא נעבור עליהם, 800 מיליון דפים נצפים בשנה, 2 מיליון דפים נצפים ביום. כל המטרה פה זה להנגיש לכם את המידע, דרך אגב, מכל מכשיר, מכל דיווייס, זה יכול להיות גם במחשב, זה יכול להיות גם בטאבלט, זה כמובן יכול להיות בסלולר, מתוך מטרה אחת, שהמידע הזה יונגש לכם, אין כקונים, אין כמוכרים, אין כאנשים שרוצים לבצע איזשהו סקר, איזושהי בדיקה, כמה הבית שלכם שווה, או כמה הבית שאתם מתכננים לקנות באמת עולה. אז הדבר הראשון זה הנוחות. הדבר השני זה המידע. יד 2 הקימה לפני מספר שנים מדור, תת-מדור במדור הנדל"ן ביד 2, והמדור הזה נותן לכם הרבה מאוד מידע כדי להבין לאיזה שכונה אתם הולכים להיכנס, או איזה שכונה היא באה בחשבון מבחינתכם כדי לגור בה. זה בא לידי ביטוי בהרבה מאוד היבטים, היבטים של תחבורה, היבטים של חינוך, של פשיעה, היבטים של זיהום אוויר. את המידע הזה, דרך אגב, אפשר לצרוך לא רק בתוך מדור מדד הנדל"ן אצלנו, אלא הוא מונגש, כפי שאתם רואים בשקף, גם במודעה, הכל כדי להקל עליכם וכדי לתת לכם כמה שיותר אינפורמציה, כדי שהרכישה של הנכס שאתם רוצים לגור בו תהיה כמה שיותר מושכלת ותבונית. עוד דבר שעשינו, זה אנחנו נותנים פה גם מידע על עסקאות שנעשו בעבר. העסקאות האלה הן מרשות המיסים, כלומר הנתונים הם מהימנים לחלוטין. נכנסים למדד הנדל"ן, נכנסים ליד 2, למדור נדל"ן. בתוך מדור נדל"ן יש תתי מדורים, ושאחד מהם הוא מדד הנדל"ן, ואפשר להיכנס ולראות. זה מאוד מעניין, במיוחד אנשים שמתכננים לעבור דירה. עוד משהו שאנחנו עושים, מצרפים לזה לא רק מידע סטטיסטי שאנחנו אוספים מרשויות, ממשרדי ממשלה וכולי, או מעסקאות שנעשות ואנחנו מודעים אליהן, אנחנו נותנים גם מידע חי, כלומר חוות דעת גולשים, שבעצמם מתארים מה יותר טוב בשכונה שלהם וגם מה פחות טוב. אתם שוב יכולים לראות את השקף, זה נושא מאוד מעניין. אחרי שאמרתי על הנושא הזה, בואו ניגע קצת בשירות ובהתחדשות עירונית. יד 2 קודם כל זה חברה ששמה על דגלה את הנושא של השירות. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל בן אדם שרוצה להעלות מודעה כדי למכור את הדירה שלו, דרך אגב, או את הנכס, או את הרכב, יכול להעלות מודעה ביד 2, ללא תשלום כמובן. לא רק זה, אלא שאנחנו מגדילים ועושים, ויש לנו מחלקת שירות לקוחות שמונה עשרות אנשים, שכל היום נותנת מענה טלפוני או מענה אחר, במייל או בצ'אט, כדי להקל עליכם. יד 2 זו חברה היחידה שאני מכיר, ואחת מהחברות לדעתי היחידות בעולם, שנותנת שירות אנושי אישי לאנשים ללא תשלום. כלומר, אף אחד לא משלם לנו כסף על השירות הזה, אנחנו נותנים את השירות הזה כדי להנגיש את המידע ולהנגיש כל צורך שעולה אצלנו באתר. אנחנו החלטנו לתת שירות גם בעולם של תמ"א 38. אני מניח שכולם יודעים פה מה זה תמ"א 38, תמ"א 38-1 ותמ"א 38-2, פינוי-בינוי ו/או שימור וחיזוק וכו', אבל יש בעיה מאוד גדולה לכם הדיירים בתמ"א 38, ואני רוצה להתעכב עליה ואז להתעכב על הפתרון. בתמ"א 38, או בכלל נושא של בנייה, זה מקצוע. ואנחנו כדיירים לא מודעים לרזי המקצוע. אנחנו לא יודעים בדיוק מה צריך, אנחנו לא יודעים בדיוק כמה דברים עולים,
אנחנו לא יודעים כשאנחנו מדברים עם בן אדם, אם הוא מבטיח הבטחות שיש להם תוקף או שאין להם תוקף, אם אנחנו מדברים עם אדם מקצועי, אם הבן אדם שאנחנו מדברים איתו נותן לנו גם להרוויח מהעסקה, או מנסה לגרוף את רוב הרווחים אליו. אני מניח שכולנו יודעים שכשקבלן בא לעשות פינוי-בינוי לצורך העניין, הוא צריך להרוויח, הוא רוצה להרוויח, וזה כמובן לגיטימי. אבל כמה הוא משאיר לנו? מה הגון? האם ההבטחות שנותנים לנו הן הבטחות שיש בהן כיסוי, אין בהן כיסוי? האם מדובר באנשים שמבטיחים לנו הבטחות לא הגיוניות רק כדי לקחת את המכרז? והדבר הזה מייצר בעיה אצל דיירים. הבעיה הזו גורמת לשני סוגי התנהגויות, נגדיר את זה ככה. דרך ההתנהגות הראשונה אומרת שאנחנו לוקחים את הסיכון, אנחנו בוחרים את החברה או את האנשים שאנחנו רוצים לעבוד איתם, ואנחנו מקווים שיהיה בסדר כי הם נראים לנו בסדר, ויש פה סיכון כי שוב אנחנו לא יודעים. אנחנו משאירים את הכוח אצלם בידיים כי הם כמובן אנשי מקצוע והם יודעים כמובן הרבה יותר טוב מאיתנו, ואנחנו מקווים שיהיה טוב. האפשרות השנייה זה שאנחנו פשוט לא עושים תמ"א 38. כלומר, יש הרבה מאוד בניינים בישראל, אני מניח שעשרות אלפים שלא עושים תמ"א 38, לא כי הם לא רוצים, לא כי זה לא מתאים, אלא פשוט כי אנחנו לא יודעים על מי לסמוך. אנחנו לא יודעים אם זה באמת יצליח, אנחנו לא יודעים מה יקרה. נכס זה דבר שווה הרבה מאוד כסף, לפעמים זה רוב הכסף שלנו. אנחנו לא יודעים מה יהיה, אז אנחנו פשוט לא עושים שום דבר. וכאן מגיע הפתרון של יד שתיים, שמנסה לעשות לכם הדיירים סדר בבלגן. אנחנו מציעים לכם לבוא אלינו, ליד שתיים, אנחנו קראנו למדור הזה, לפרויקט הזה, יד 38, כדי שתהיה פה זהות, תמ"א 38, יד 38, ולהציע לכם צוות מקצועי ומיומן שנותן לכם פתרון לכל החששות ולכל מה שאתם צריכים. כשאני אומר צוות מקצועי ומיומן, אני מדבר על כ-50 בעלי מקצוע, אדריכלים, עורכי דין, שמאים, מודדים, קבלנים, מפקחי בנייה, כל דבר שצריך וכו' וכו', כל דבר שצריך על מנת שלכם יהיה מי שינהל ושיעזור לכם לקבל את השירות המיטבי, ועל מנת שאתם תוכלו להשיא את התשואה המרבית שאתם יכולים מהנכס שהולך לעבור תמ"א 38. השירות הזה בעצם אומר שאנחנו קובעים איתכם פגישה, אנחנו לומדים את השטח, לומדים את הבניין, מבינים מה הזכויות שלכם, לכל בניין באשר הוא, מה הזכויות שלו, מה ניתן להוציא ממנו. ואם אנחנו מחליטים ללכת ביחד, אנחנו בונים לכם תוכנית, מאלף ועד תף, מביאים לכם לבחירתכם, קבלנים, אנשי מקצוע שוב, אדריכלים, עורכי דין, אני לא אחזור, כדי שאתם תבחרו, אנחנו כל הדרך מלווים אתכם ורואים שהכל נעשה בשקיפות מלאה. אנחנו בעצם מחזירים את הכוח אליכם הדיירים. אם בתמ"א 38 בדרך כלל מי ששולט בתהליך זה הקבלן, או מי שרוצה להציע לכם את השירות, אז אנחנו אומרים הפוך. אם אתם בעלי הנכס, אתם בעלי הכוח. אנחנו רוצים לעזור לכם. למי ששואל כמה השירות הזה עולה, אז אני אגיד שהוא לא עולה כסף, בכלל. אני חוזר, כי יש פה חידוש. רגע, נדבר על אינטרס. אני חוזר שוב על העניין, אנחנו מציעים ליווי מלא ושירות מקצועי ומיומן של מיטב אנשי המקצוע בארץ, ללא עלות. עכשיו, לשאלה כמובן הסופר לגיטימית, מה יוצא לנו מזה? אז אני אגיד ככה, יד שתיים כארגון זה ארגון שיש לו מודלים עסקיים מאוד מורכבים. אנחנו יודעים לייצר כסף, אנחנו חברה מאוד מוצלחת, דרך אגב מאוד עשירה, אנחנו עושים את זה כבר הרבה מאוד שנים, אנחנו נותנים, דרך אגב, כמו שאתם יודעים, לכל בן אדם לפרסם את ביתו, את רכבו, אנחנו לא גובים מאף אחד שום דבר, אנחנו יודעים לייצר כסף. זה יכול להיות תוצאה של פרסום, זה יכול להיות תוצאה של חסויות, זה יכול להיות מכל מיני היבטים איך אנחנו סוגרים את המודל הכלכלי. אל דאגה, אנחנו מרוויחים, אנחנו לא עמותה ללא מטרות רווח, החברה היא חברה פיננסית, היא חברה כלכלית, אבל אנחנו מאמינים שדיירים או אנשים פרטיים לא צריכים לשלם. את המקורות הכספיים שלנו אנחנו מקבלים מבעלי עסקים. ככה דרך אגב זה עובד באתר כבר 10 שנים, אין שינוי, זה לא איזה משהו חדש. אנחנו מציעים לכם את כל הדברים האלה. אני צריך גם, הזמן שלי נגמר אז אני רוצה לסכם. אנחנו מזמינים אתכם ליצור איתנו קשר בטלפון שאתם רואים על גבי המסך או במייל yad38@yad2.co.il. יש לנו ביטן בחוץ. שבו תוכלו לשאול את כל השאלות שאתם רוצים, יש שם בעלי מקצוע סופר מיומנים, תוכלו להתרשם גם ברמה המקצועית, גם לתאם פגישות, גם לשאול כל שאלה אפשרית. תודה רבה לכולם.